הבאנו את האולימפיאדה לברול סטארס? אז כן, כמו ששמעתם, אני ואיתי, בן דוד שלי, הבאנו את האולימפיאדה לברול סטארס. זאת אומרת שהיום אנחנו הולכים לשחק גם בכדורגל, בכדורסל ובהוקי, בכל ענפי הספורט בברול סטארס. אם אנחנו הולכים להפסיד מתוך השלושה משחק אחד, אנחנו הולכים לשחק עם הדמויות הכי הרבה גביעים שלנו, שזה 2,000 ומשהו. אז אם אתם מעריכים את התוכן ורוצים עוד, תירשמו לערוץ. אז נתחיל עם הדמות הכי קצת גביעים, איתי. הכי קצת גביעים? כן. ג'קי, סבא. טוב, אז חברים, אנחנו מתחילים את המשחק הראשון, ואני מזכיר שאם אנחנו מפסידים משחק אחד מתוך השלושה, אנחנו הולכים לשחק עם הדמויות ולהפסיד בכוונה. אז יאללה, אנחנו מתחילים, זה נראה יריבים קלים, אבל זהו רק ההתחלה. טוב, בואו נראה. יאללה, קדימה, בואו ננצח. יאללה. אומייגאד, אני עוד שנייה מת. טוב. תביא את הכדור. מה אתה עושה? לאיפה הוא הולך? מה הוא עושה? מה זה? מוכרים אותנו פה. איתי, אל תביא לו את הכדור. תאמין לי, כדאי שבאולימפיאדה לא ייתנו לו. מה זה? הוא מוכר אותנו, חברים. מה הוא עושה? מה הוא עושה? חברים, הוא הורס לנו פה את הסרטון. אוקיי, אומייגאד. אי אפשר. אוקיי. בוא נראה אם אני אצליח. להבקיע. יאללה, קדימה, בואו תבקיע, let's go. גם כשהוא הורס לנו, אנחנו מצליחים לנצח. יאללה, כל הכבוד, גיא. תודה רבה. תתרחק ממנו. לא, הוא לוקח את הכדור, שלא ייקח. הנה, הוא נותן לי, יופי. לא, נו. ואני שם את זה. תלך, לא. יש, יאללה, ניצחון ראשון בכדורגל. אנחנו עוברים למוד הבא. פה כוכב אגדי. אז חברים, מי שרוצה שיצא לי פה סקין מטורף, כי יש לי את כל הדמויות, שירשם עכשיו לערוץ וייתן לייק. איתי, אתה מוכן? מה אתה אומר שיצא? אני אומר שיצא סטארט פאוור. סטארט פאוור? אז אני אומר שיצא גאדג'ט. 3, 2, 1, 500 קרדיטים. הבא שלנו הולך להיות כדורסל, ותעלה בגביעים איתי, נעלה בערך ל-200 גביעים, אני הולך לשים טרה. סבא, שים כדורסל רק. אין בעיה. יאללה, וכדורסל. יאללה, מתחילים. אני מזכיר שאם אנחנו מפסידים משחק אחד מתוך השלושה, זה לא ייגמר טוב. פה אני אשים בהמשך הסרטון. אתה מבין? גאוני. כן. ואז אני אעשה שאנחנו עם הזה, אוקיי, עכשיו חברים, אנחנו במשחק כדורסל. את האמת שלא שיחקתי הרבה זמן כדורסל. בוא נראה, אני גם לא טוב במציאות, אז בוא נראה אם אני טוב במשחק. אוקיי, וכללו לנו סל, או שלא. חברים, תרשמו לי מה הספורט אהוב עליכם בזמן ששמים לנו סל. אוי, לא. זה עומד להיות קשה. יאללה, ואומייגאד, כמעט קלו לנו, ואנחנו מפסידים בינתיים. זה לא טוב בכלל. לא טוב. בואו נראה, אנחנו הולכים עכשיו. אומייגאד, פרנק מפרק אותי. קשות. יאללה, חברים. בואו נראה אם תרצו שנעשה עוד סרטונים כאלה. וזה אני אדע רק לפי הלייקים שלכם, חברים. אם אתם רוצים עוד סרטונים מהסוג הזה, ויש לי הרבה כאלה, חברים, אז תירשמו. איתי, מה אתה אומר? כרגע אנחנו קרובים להפסיד, אבל בוא נקווה שלא. כן, צודק, אומייגאד, אוקיי, וגלוברט, הוא לא קולע, אומייגאד, איזה גרוע הוא. שמע, הוא ממש גרוע. תמיד אנחנו משתגרים עם רנדומים גרועים. ממש, ההוא הקודם מכר אותנו,
עכשיו הוא, ואנחנו מפסידים את המשחק הזה איתי, אומייגאד. כבר אנחנו צריכים לשחק עם דמות שלי, זאת נג'יה. יאללה, איתי, תעלה בגביעים. אני עולה עכשיו רחוק ואני הולך לשחק 700 גביעים. עם מי נשחק? אני אומר נשחק עם קנג'י, והוא משחק עם באז. שים הוקי, ויאללה, בואו נתחיל את המשחק השלישי והאחרון. אנחנו גם ככה הולכים להפסיד, אבל ככה לראות אם היינו מפסידים עוד יותר. יאללה, בואו נתחיל. אוקיי, יש נגדנו מורטיס, פינקס וקלנסי. קלנסי עם סקין מאוד מוזר. ובואו נראה, מתנו, אבל הורדנו מלא דמג' וצ'סטר. שימו, let's go! נבי, בוט, 5, עם הגול. אוקיי, אנחנו עכשיו הולכים, מתקיפים, ונבי הזה לא מצליח. והקלנסי הזה, יופי, הורגים אותו, תביא את הכדור. שיביא את הכדור. מה הוא עושה? אוקיי, חברים, אנחנו במשחק הזה. הרגתי אחד. יואו, הרג אותי. מה צ'סטר הזה עושה, אלוהים? מה הוא עושה? האם הוא מצליח להפקיע? צ'סטר שמוכר אותנו. כן, אנחנו לא יוצאים עם רנדומים טובים. ואני כמעט מפקיע, לא מאמין. כמעט שמתי גאדג'ט, לא נורא. אומייגאד, זה כמעט גול. טוב איתי, כל הכבוד. בוא נשים את זה. סופר. מלא דמג'. הורג אותו. נבי, תביא את הכדור. שיביא לי את הכדור. כבר הייתי במצב להפקיע, לא נורא. רק תביא את הכדור. אומייגאד, אנחנו פשוט משחקים עם רנדומים גרועים, וזה פשוט נורא והיום. עכשיו אנחנו בהתקפה. מנסים לפחות להתקיף. ותרשמו לנו בתגובות אם אתם הייתם מצליחים לנצח עם צ'סטר הזה שמוכר אותנו. הרגתי פה אותו. איתי לא מצליח, וגם אני מת, והצ'סטר, מה הוא עושה? הכדור שם מתגלגל בהוקי. אנחנו עדיין מובילים. בואו נראה, חברים. הוא פספס. בואו נראה, אני קופץ פה על פינקס. עושה טיפה דמג'. איתי, מה קורה איתך? וכמעט. אוקיי, 14 שניות לניצחון. ואנחנו כמעט חוטפים גול. בואו נעשה ככה ונעיף את הכדור הזה. ואיתי, ניצחנו. let's go. יופי, אבל עדיין העונש הגדול. כן. יגיע. עכשיו אנחנו צריכים לשים את הדמויות עם הכי הרבה גביעים שלנו. אז איתי מחליף משתמש, ונחזור אליכם. טוב חברים, אז הנה החלק שכולכם חיכיתם לו. אני עם 2064 גביעים נג'יה, ואיתי עם 2000 גביעים נג'יה, עם 2000 גביעים אדגר. הולכים להפסיד בכוונה. איתי, זה לא כזה משנה לך, אבל זה בכל זאת כואב בשבילי. כן, הלוואי שנצלח את האתגרים. ואם אתם רוצים להביא לנו את המזל, אז תירשמו לערוץ ותשימו לייק. יאללה חברים, איתי בוא לזון, אנחנו הולכים לבוא לפה ופשוט למות בכוונה. יאללה איתי תבוא. יאללה בוא נמות בכוונה חברים, רק שלא נפסיד הרבה גביעים ושימותו אנשים בדרך. אנשים לא מתים. וחברים, אני אוהב אתכם, תירשמו לערוץ, תפעילו לייק, ואנחנו כבר נתראה בסרטון הבא. יאללה ביי.